כמה דיברו על העונה הזו, והנה מתחילה נינג'ה ישראל ילדים, התוכנית שהולכת לשרוף לכם את המסע. רגע לפני ההשקה יצאנו לבדוק מה הלו"ז עם מסלול הנינג'ה, לפגוש את המתמודדים, את המנחים ואת כל מי שנראה בדרך. בואו נתחיל. קווין כאן! קווין הגיע לנינג'ה, אף אחד לא מעניין אותי, רק קווין, קווין, שתאכל אותך קרישה. אתה כבר מוכן לצילומים? אני מרגיש בוולוגים, תן לי. כן, אני בעצם מקבל את הילדים, שואל אותם כמה שאלות ומוציא אותם לדרך! בהצלחה! אני בעצמי לא ניסיתי את המסלול, אבל תקשיבו טוב, ההפקה, אם אתם רואים את זה, אני רוצה לעשות את המסלול. תודה רבה לך, קווין, ואל תשכח שגם בך יש נינג'ה. גם בך יש נינג'ה. לא, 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 בך יש נינג'ה. לא, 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 לא. אז כמו בכל הפקה מקצועית, יש לנו גם חדר של מאחורי הקלעים, רק כאן מדובר באוהל. כל האקשן האמיתי קורה כאן באוהל, עם כל המתמודדים שמתארגנים לקראת הצילומים. איך קוראים לך? תום. תום, הוא לא מבין שהוא בא לנינג'ה, הוא חושב שהוא בא עכשיו להסתלם לסדרת נוער. תן לבדוק איך אני נראה לפני הרעיון. ואיך הוא נראה, בנות? קוראים נתן עמנואל, ואני הנינג'ה. אתה אומר שאתה תהיה הנינג'ה? כן. למה אתה כל כך בטוח בעצמך? רגע, בעצם יונתן, אתה רוצה להיות נינג'ה או שאתה רוצה להיות דוגמן? שתיהם, אפשר את שתיהם, לא? אפשר את שתיהם, הוא כבר חושב על הקמפיין הבא אחרי שהוא יזכה, אתם מבינים? שהשם ייתן לך פרנסה, בריאות, אושר. קצת גובה. חיים שלי, מה קרה קצת גובה? למה מי ישמע אתה עכשיו 2 מטר? בוא תברך אותי גם בגובה, למה לא? שאני מברך אותך שתהיה מה שאתה צריך להיות. מטר תשעים. למה? מה זה משנה? תראה איזה קריזמה יש לך, עזוב. את אולי אגוז קשה לפיצוח, אבל אני סנאי לא פרייש. בן כמה אתה? 12. בן 12. אתה בעצם הכי קטן פה או שאתה רק נראה ככה? אני חושב שכן. אז בוא שנייה, נעצום עיניים. אני אעשה לך דמיון מודרך. אתה עוצם עיניים, ואתה חושב שבא לאכול אותך קרישה. ואתה אוהב את הקרישה. ואז היא אוכלת אותך! איך עזר? ולמה אתה חושב שאתה יכול להיות הנינג'ה הבא של ישראל? למה לא? שיהיה לך מלא מלא בהצלחה, תעשה חיים, אנחנו מאמינים בך. טוב, אז אנחנו התגנבנו כאן עכשיו לתדרוך של המתמודדים. מי שמתדרך אותם זה שי, המפיק הראשי. שי הוא בחור מלא קריזמה, נורא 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 מפחיד. לדעתי הילדים מפחדים ממנו יותר מאשר מפחדים לעלות למסלול. אז אנחנו נמצאים עכשיו עם אורן, הוא מלווה בעצם של המתמודדים מאז שלב האודישנים. אורן, מה נשמע? מתרגשים. הגיע הרגע האמיתי אחרי כל החודשים האלו. אז יש התרגשות. בעצם איך הכנת את הילדים האלה לעלות למסלול? מה היה תהליך העבודה שלכם? היה להם אודישנים, ובאודישנים בדקנו כמה וכמה יכולות כלליות. זהו, עכשיו, בעולם בעצם זה פעם ראשונה שיש נינג'ה ילדים? פעם ראשונה שיש בעולם נינג'ה ילדים ביחידים. דבר כזה כמו שנעשה פה, שזה סינגל בדיוק כמו הבוגרים, עוד לא היה, וזה פעם ראשונה שזה נערך בישראל. אחרי שכבשה את כל העולם, התוכנית נינג'ה מגיעה לערוץ הילדים. בהצלחה, שיתנו בראש, יש פה חבר'ה סופר מוכשרים ויהיה כיף. שושי, מה התפקיד שלך? אני כאן על תקן של מאמנת אישית לילדים ונוער. אני מאמנת ומלווה את הילדים שמתמודדים כאן מבחינה מנטלית ורגשית. נותנת להם כלים איך לגשת לכל המשימות, לעבור אותם. I've been doing ninja for 10 years. This is my 54th ninja course. We're here for all of the filming nights. We're here making sure everything's been reset, everything's to make it as fair for every contestant. What is the big secret of being a ninja? Fearless. מה את ככה מרגיש לפני תחילת הצילומים, לפני שהם עולים למסלול? האם אתה מרגיש שאנחנו הולכים למצוא את הנינג'ה הבאה של ישראל כאן היום? חשבתי שאתה מתכוון לשאול אותי מה אני מרגיש שנייה לפני שמתחילים לצלם, אני מתרגש וזה, ובאתי להגיד לך, אני רק מרגיש שאסור שיהיה לי פיפי, כי אם אני צריך לעצור באמצע הצילומים להשתין, ההפקה פה תולה אותי. נמצא את הנינג'ה הבאה של ישראל, אולי זו תהיה בכלל נינג'ה בת, אבל זה יקרה רק בגמר, ועד הגמר, אלוהים גדול. אני אגיד לך מה הדבר האחרון שאני רוצה להגיד להם. אחי, תחייך! יש שם אחד ככה. איזה חמודים. יאללה, בהצלחה לכולנו. אז אנחנו כאן במפגש עם ילדים שזכו בכרטיסים VIP למתחם של הנינג'ה. הם עומדים לפגוש את אליאנה ואת עודד. הם סופר נרגשים. מה קורה? וואו, ממש כיף. כן, ממש כיף. את מי אתה הכי רוצה לפגוש? את אליאנה. את אליאנה, מה אתה כזה מבסוט?
לא יודע, היא פשוט מדהימה. והנה היא מגיעה, הנה אליאנה. איפה מחיאות כפיים לאליאנה? היא התאפרה, התלבשה במיוחד בשבילכם. הם כבר שולפים את הטלפונים לצלם אותה בסטורי. טוב, אני לא מבין כל כך מה הקטע, אבל כולם נורא נורא מתלהבים לראות את אליאנה, את עודד, את קווין, אף אחד לא התלהב לראות אותי. אני לא מבין מה קורה פה. חברים, גם אני נמצא פה, אוקיי? ברוכים הבאים לצילומים של העונה הראשונה של נינג'ה ישראל ילדים. הולך להיות כאן ערב מטורף, השאלה אם יש לכם כוח לזה ויש לכם אנרגיה. טוב, אז אנחנו כאן באול מתמודדים כאן, כל המתמודדים מחכים לפני שהם עולים למסלול. שלום לכם, מה שלומכם? איך אתם מתכוננים לקראת העלייה שלכם למסלול? צופים בחברים. אגב, הם לא מבינים שהיא לא שומעת אותם. אין להם מושג שהם קוראים לה. איך אתם מתכוננים רגע לפני העלייה למסלול? לוקח כמה נשימות עמוקות, מנסים גם עיניים קצת. מנסה להירגע. טוב, רק שלא תירדם לפני העלייה למסלול. מה יותר מרגש אתכם, לעלות על המסלול או לפגוש את אליאנה? לעלות על המסלול. אליאנה, כן. לפני שהן עולות למסלול, שימו לב מה הן עושות. הן משחקות בטאקי, קצת להירגע. כן, אז בואי תספרי, מה הביא אותך לנינג'ה ישראל ילדים? אני מטפסת בחצי שנה האחרונה, וזה היה נראה ממש ממש כיף. אז באתי לנסות, נהנות בעיקר. ועכשיו את חושבת שיש סיכוי לבת בעצם לנצח במסלול ולהיות הנינג'ה הבאה של ישראל? ברור. נינג'ה היא? פייטרית. מישהי שלא רואה בעיניים שמסוגלת שיכולה. ואת מרגישה שאת מספיק פייטרית? בטח. אתם כבר הספקתם להתגבש ולהיות חברים פה כולם של כולם כאלה? נראה לי שכן, הרוב מכירים פה את הכולם, והם מאוד מעודדים כפי שאתם רואים. כן, אני רואה שכולם מאוד מאוד מפרגנים וכולם תומכים. מה, אני מחפש קצת איזה אקשן, איזה... אין, פשוט אין, כולם מעודדים את כולם. אתה רגע לפני עלייה למסלול, נכון? כן. מה מידת ההתרגשות מ-1 עד 10? 8. עד כמה אתה חושב שאתה חתיך מ-1 עד 10? 8. אז מה אתה מצפה שיהיה פה בעצם? יהיה כיף. אני אבוא חזק עם ביטחון. ואני אצליח. טוב, אנחנו עם נועם רפאל, הוא רגע לפני עלייה למסלול, שימו לב, הוא בלחץ היסטרי. נועם, בוא ספר לנו מה עובר לך בראש, מה עובר לך בלב. עובר לי בלב שיעור על 200, הוא לא מפסיק לעבוד. טוב, אני שמוע. אכן עובד על 200, כן. והראש כל הזמן אומר, זה שלך, אל תחשוב, רק תסתכל קדימה, לא לצדדים. המשפחה שלך איתך, הם גאים. איך אתה מתכונן למסלול בעצם? אוכל. אתה בעצם מכחיש את זה שאתה צריך לעלות עוד מעט, אז אתה פשוט תוקע כמה שיותר אוכל. אני פשוט תוקע אוכל כדי... חושב שזה יעזור לך. כן, שזה יעזור לי, שאני לא אחשוב בינתיים על זה. מה התפקיד שלך בהפקה? אני אחראית על המתמודדים שלנו. אחראית על המתמודדים? מה זה אומר בעצם? אני דואגת שיהיה להם טוב, שיהיה להם חוויה טובה. בעיקר לחייך, להגיד להם לנשום, ליהנות מהחוויה הזאת, כי הם נבחרו מתוך אלפים, ואם הם פה, כנראה שהם נינג'ות. איך הבנת בכלל שיש בך נינג'ה? שיש בי נינג'ה. תמיד אני עושה כושר, אני אוהבת לעשות כושר מגיל ממש קטן. אפילו שיעור ספורט אצלך, זה אחד השיעורים שאת הכי אוהבת. כן. ירין מצא כאן דרך ממש ממש מעניינת להפיג את המתח לפני עלייה למסלול. ירין, מה אתה עושה? אני פותר הכל בהונגרית, אבל זה לא בשביל להפיג את המתח, זה בשביל להעביר את הזמן. אוקיי, יש כבר צהוב, בואו נראה אם אצליח לסיים את הקובייה. יש ירוק. הנה, חברים, הוא הצליח את הקובייה. יש בי נינג'ה. אז אנחנו כאן עם יונתן רגע לפני שהוא עולה למסלול, ויונתן, נינג'ה הוא? בחור שמפוקס, יודע להתמקד, יציב מטרה להגיע אליה. אני די בטוחה, אבל הבעיה היא שאני מפחדת להחליק, כי כאילו אתה מחליק וזהו, פשלה אחת ובום, טראח, המסלול הלך לפח. זה מה שיצא פה שיר, בום, טראח, המסלול הלך לפח. עודד, איך בינתיים? על הפנים, אני לא... זה, לא נותנים לי לעשות את המסלול. ביקשתי 30 פעם, אני אתבע אותם. יש לי סוללה של עורכי דין, שיתבעו את ההפקה. יאנה, לכבוד מה את ככה מתחתכת ומתגנדלת? לכבוד הנינג'ות שלנו, מה זה אומר? חשבתי לכבוד ליבי אולי. הוא לא פה, הוא ישן מזמן, חברים. אנחנו לא עירים בשעות האלה אם לא נינג'ה. הוא לא היה עובר את המסלול, מה את אומרת? הוא היה עובר את המסלול בשנייה, בזמן סי. אם היית מחכה לו בצד השני של הבאזר, הוא היה. גם אם הייתי ישנה בבית, הוא היה עובר את זה תוך דקה.
נינג'ה ישראל, ערוץ הילדים, כמה אהבה, כמה, כמה העונה הזאת עומדת להיות ענקית. ואתם תצפו בה בכל שבוע בימי שני ורביעי בשעה 3. ועד אז תזכרו, גם בכם יש נינג'ה.